כתוב בפסוק, להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם עמלה. שכל צדיק וצדיק, הקדוש ברוך הוא מנחיל לו שין יוד עולמות, 310 עולמות. כמה זה העולם הזה? 310 עולמות יהיו לך אם תלמד תורה. הבן השתכנע. זה עסק שווה, והוא הולך ללמוד תורה. יום אחד הוא רצה לקנות איזו שתייה. היה חם. אז הוא בא לחנווני והוא אומר לו, תן לי בבקשה בקבוק שתייה. הוא נותן לו בקבוק שתייה, הוא אומר לו, 50 אגורות. אז הוא אומר לו, ממתי קוראים משמע בערבית, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרובתם, עד סוף השמורה הראשונה. הוא אומר לו, ומה בעניין הכסף? אז הוא אומר לו, מה? זה משנה, זה 310 עולמות. הוא אומר, שמע, 310 עולמות זה יפה, 50 אגורות. הולך חנות אחרת, אומר, תן לי חצי מנה פלאפל. הוא אומר לו, 5 שקלים. הוא אומר לו, 4 אבות נזיקין. השור, הבור, המבעה והעבר. לא, הרי זה כאלה... 5 שקלים. חזר הביתה. אמר לו, אבא, אתה אמרת לי, שי עולמות, פלאפל אי אפשר לקנות עם זה. פלאפל אי אפשר לקנות עם זה. אמר לו אביו, בוא בני, לקח איתו אבן יקרה. אמר לו, בוא הראה לי, מי לא רצה לתת לך בשביל משנה? מי? אומר לו, פה בחנות, בוא ניכנס אליו, נכנסים אליו. אומר לו, תן לו בבקשה בקבוק שתייה. נותן לו בקבוק שתייה. אומר לו, כמה זה? אומר לו, 50 אגורות. אומר לו, כך. אומר לו, מה זה? אומר לו, זה יעלום. תעשה לי טובה, אתה בא עם משנה, הוא בא עם יעלום, תביא לי 50 אגורות. תראה לי מי עוד. לוקח אותו. אומר לו זה. אומר לו, תן לו בבקשה חצי מנה פלאפל. אומר, בבקשה. 5 שקלים. אומר לו, בבקשה. אומר לו, מה זה? הוא אומר לו, זה שווה מיליונים. הוא אומר, זה שווה מיליונים, זה טוב, אנחנו מסתפקים במועט. 5 שקלים. אומר לו, בני, בוא איתי עכשיו. והלכו לצורף שעוסק במרגליות, ופדה את האבן תמורת 1,000 דינרי זהב. אומר לו אביו, בני, אתה מנסה למכור לאנשים שלא מבינים בסחורה, הם רוצים 5 שקלים, אבל אתה רואה כמה זה שווה. כך כתוב. ככה מחנכים ילד, גם ילד זקן. ככה מחנכים. אם תלמד תורה, תקבל שכר. זה בסדר גמור. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. מה, איזה מין משנה זאת? מה אם לשמה? מה אם לשמה? מה, תנאים... ככה לומדים תורה, שלא לשמה. לעולם יעסוק אדם, לעולם, בתורה ובמצוות שלא לשמה. שמתוך שלא לשמה בא לשמה. איך מתוך שלא לשמה בא לשמה? מי שרוצה להגיע לדבקות בהשם, ומבין שאי אפשר להגיע לדבקות בהשם עם קיצורי דרך, ומסתער על לימוד התורה עם כל הרצון לקבל שלו, אבל הוא רוצה להגיע ללשמה, הוא מעיין בה, הוא מדקדק בענייניה ולימודיה, הוא עושה חשבון למה לומדים תורה, מה האמת. הוא יזכה שהתורה תאיר לו, והמאור שבתורה יביא אותו לאן? להכרת הרע. לא מעבר לזה. להכרה החושית, המוחשית, שלימוד תורה על מנת לקבל זה מוות. עכשיו, אם אדם מגיע להכרת הרע, הוא לא ייזהר מהרצון לקבל שלו? תורה מביאה לידי זהירות.